יאללה. התקשרתי לארצות הברית. אין קליטה? המעצמה הכי גדולה בעולם? מה קורה? איפה הטכנולוגיה? איפה המדע? את לא מבינה, זה שלושה שבועות אני עובר בארץ. אני גמור, אני אוכל סרטים שאת לא מאמינה. אני גיליתי שתמר הסתירה ממני דברים. אני לא ישן, אני לא אוכל, אני כל הזמן רץ לי פרומו בראש. מה הסתירה? מה הסתירה? מה הסתירה? זה גומר אותי. מה קורה, דנה? איך היה בחול, דנה? שלושה שבועות, דנה? התקשרתי רק פעמיים, דנה. נראה טוב, דנה. זכר הזה יפה לך, דנה. אלכסי, קח פקקל. פקקל נהיה חרשו, לא טוב. לגמרי, מה יש? אמרו לי לקחת ממך את כל האישורים שלך, את כל ההרשאות שאתה מחזיק ושאתה מהיום בודק תוכנה. איך הסכמת? נחמה גדול בודק תוכנה, זה 8,000 שקל לחודש בברוטו, אחי. 8,000 שקל. אני הייתי בשוק. זה לשבת בקוביות האלה כל היום. פאק! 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 איזה זין. אריק! אריק!